הרבה פעמים שואלים אותי אם אפשר להגשים חלומות. אני אומר שלא רק אפשר להגשים אותם, אפשר בהחלט גם ליצור אותם וליצור מציאות. צריך אולי גם לחלום אותם קודם. צריך להגדיר את הרצונות שלנו. הרבה מאוד אנשים אומרים לי שהם לא יודעים מה הם רוצים. אין דבר כזה. אני שואל אותם מה אתם לא רוצים. באיזשהו מקום, אחרי שאנחנו כמו בצל ככה מקלפים את הקליפות, הם מגיעים למקום שמבינים שזאת ההגדרה למה שהם היו רוצים. לפעמים זה למה שנכון להם, למה שהם צריכים. אבל באיזשהו מקום, לא משנה מה אנחנו נעשה בסופו של דבר, כל מה שנבחר, הוא יהיה תלוי רק בנו. כל מה שנבחר, הוא יהיה קשור אלינו, אל היכולות שלנו, אל מערכת האמונות, אל מערכת הרגשות. ובאיזשהו מקום, אנחנו בעצם מבינים שאם ככה אנחנו יוצרים את המציאות שלנו. אחד הדברים הקשים זה שאנחנו לא יכולים יותר לבוא בטענות לאף אחד. אחד הדברים המקסימים זה שאנחנו יכולים פשוט לקחת את המושכות בידיים ולצאת לדרך. לשים כתר על הראש ולהיות מלך או מלכה, בתנאי שאתם יוצרים ממלכה. ממלכה הרבה פעמים זה מה שאנחנו מרגישים בפנים. ממלכה הרבה פעמים זה מה שאנחנו מבינים שיהיה לנו הכי נעים, הכי טוב לטובתנו. שנרגיש ראויים, שנרגיש בטוחים, שנאמין. לא הרבה דברים נותנים לנו את זה כמובן מאליו על מגע של כסף. דווקא החיים מאוד משונים, הם בדרך כלל נותנים לנו את ההפך, בכדי שנבין מה אנחנו לא רוצים, ואז נבחר. לפעמים בני אדם לא ממש מתפנים לעשות את ההתבוננות הזאת שמביאה להם איזושהי תובנה, שיכולה להיות פועל יוצא מתוך הכאב, מתוך החוויה, מתוך המקומות שיש להם מחירים, ולפעמים אנחנו נתקעים בכמה אנחנו מסכנים, במקום להבין שכל דבר כזו הזדמנות לצמוח ולגדול, ואם אנחנו מאזנים ופותרים, אנחנו מתחזקים, וזה כלים שלובים. בגלל זה הערך העצמי שלנו בעצם נמצא כחדר אחורי של האגו, כי רק מתוך הכעסים והפחדים והקנאה וחוסר הביטחון, אנחנו נוכל להרגיש שמהניסיון הזה למדנו, התעצמנו, ובעצם הפכנו להיות מי שאנחנו. אז במקום להאשים, במקום לשפוט, במקום לכעוס, אפשר פשוט להיות בקבלה אמיתית ובאהבה גדולה. קודם כל למי שאנחנו. לא סתם אומרים, ואהבת לרחק כמוך. אם אני לא אוהב את עצמי, זה סיכוי יש לאחרים שאני צריך לאהוב אותם כמוני. אתם יודעים מה? אחד הדברים הטובים, שאפשר ללמוד את זה. וכמו שאתם הולכים למורה לנהיגה ועושים תיאוריה וטסט, ומוצאים רישיון, ואפילו עם הזמן משתכללים, אותו דבר גם עם המושכות בידיים. ואני מורה כזה, ואני אשמח ללמד אתכם. לא תיאוריה, מאוד מעשים. לא לבכות על מה שהיה או היה יכול לקרות, אלא להגשים את מה שאתם בוחרים מחר בבוקר. יש לזה כללים ויש קודים ויש בזה הרבה מאוד יכולות של בעצם בחירה ושל חיים. וכל עוד שאנחנו נושמים וכל עוד שאנחנו ממשיכים, אז יש זמן, חיים שלמים. ולכן החיים כבר התחילו, כמו שאומרת חברתי הטובה טלה שפירא. וזה אומר היום, כשאתם מסתכלים ואולי מקשיבים לי עד כאן, שזו הזדמנות נהדרת לשאול מה אתם רוצים. אני מציע לכם לדבר איתי על זה ונבדוק את זה ביחד. אז תרגישו חופשי להרים טלפון, תרים חופשי ליצור קשר. אם זה הופך להיות באחד על אחד, אם זה הופך להיות מקצועי או זוגי או הורים או ילדים שצריכים הכוונה או אולי ביטחון עצמי, אולי העצמה. אין לזה גיל, יש לזה רק את הזמן שבו הילד, גם אתם ילדים, אומרים עכשיו, שואלים, מבקשים. אז זה הזמן הנכון. ולכן אתם מתבקשים ליצור איתי קשר, חוגי בית, הרצאות, סדנאות, טיפולים אישיים. אתם יודעים שאני גם מתקשר. תשאלו אותי מה זה, יהיה מעניין.